אנחנו נפגשים כאן היום ערבים ויהודים ליום של דיונים בסוגיות של המציאות של האזרחים הערבים בישראל, ובעיקר בשביל לדון בדרכים לשנות את המציאות הזאת. אנחנו רוצים מציאות אחרת, טובה יותר. אנחנו עומדים בימים האלה מול גלים אחורים מאוד ומול כוחות שקוראים להפרדה וספרציה בין יהודים וערבים, ומול הכוחות האלה אנחנו עומדים במשותף. כל אחד מאיתנו אוהב מאוד את הארץ הזאת, אבל אין לנו עתיד כאן, לא ליהודים ולא לערבים, בלי בנייה של חברה משותפת שמבוססת על שוויון ועל דמוקרטיה. אני חושב שכולנו רואים ומתבוננים במציאות, והיא מציאות מאוד קשה ומאתגרת, במיוחד לאור גילויי הגזענות והשנאה שאנחנו עדים לה בתקופה האחרונה, במיוחד חלק מהפוליטיקאים, מהשרים, שמנסים גם ללוות את היצרים ולקדם יוזמות חקיקה ולקדם החלטות שהן אנטי-דמוקרטיות וגזעניות בעליל. מה היעילות של כל מודל שנבנה כדי למפות את החסמים ולהציע פתרונות, כאשר הממשלה לא מעוניינת לקדם שוויון במדינה לקבוצות השונות? אפילו אלה שיטענו שהמודל שנפתח בסיכוי או במקומות אחרים הוא מודל שלא יתמודד עם החסם המבני ברמת המקרו והוא יתמודד ברמת הביניים, לדעתי זה גם עבודה מאוד חשובה, ולא יבטל את העבודה האחרת של מפלגות ולא יבטל את העבודה האחרת של גורמים אחרים. שבמערכת כוחות שבה יש כוחות הלוחצים לשינוי ויש כוחות המבקשים לבלום את השינוי, למנוע אותו, מה שאנחנו קוראים פה חסמים, יש בדרך כלל שתי אפשרויות. האחת המקובלת יותר, מגבירים את הכוחות הלוחצים, יותר שכנוע, יותר משאבים בהצגת צדקת דרכנו וכיוצא בזה. החידוש בעניין הזה של היום, בעקבות אותה תיאוריה, הוא שלא בהכרח מגבירים את הכוחות הלוחצים, אלא מנסים להחליש את הכוחות הבולמים. ועל ידי כך לא נותנים למערכת להתחמם, לא מאפשרים התבצרות, ומטפלים בעצם בהתנגדויות. I believe that what you're trying to do is particularly important because, as you've pointed out, the place where policies are being made, the place where real change needs to come about, is within the government, within the ministries. If you have a look at Sikwis Equality Index of Jewish and Arab citizens in Israel, published last November, you will find a large amount of extremely helpful data. The information collected in this booklet is sometimes interesting, sometimes worrying, sometimes even alarming. However, the book is helpful in order to identify areas where the barriers have yet to be turned into opportunities. גילוי נאות לפני עיקר הדברים. אני יהודי בזהותי הלאומית והתרבותית, ציוני בהשתייכות הפוליטית היסטורית שלי, וישראלי באזרחות שלי. על כל המשתמע מכך. מכאן נובעת האחריות שמוטלת עליי. בסופו של דבר, אחרי כל הדיבורים היפים על win-win ועל הגדלת העוגה לטובת כולנו, בסופו של חשבון הגדלת ההקצאות לשילובם של הערבים במדינה תבוא באופן זה או אחר במקום הקצאות שבעיקר יהודים נהנו מהן עד עתה. אבן היסוד אינה רק האזרחים הערבים שנזנחו, אלא היחסים בין היהודים לערבים. מה אנחנו רוצים בעצם? אז אנחנו רוצים שוויון, אבל בצורה יותר מפורטת אני רוצה לומר שאנחנו רוצים עקרונות חלוקה שוויוניים, אבל לא פחות מזה, אנחנו רוצים שוויון במבחן התוצאה. החסמים זה מערכת של חוקים, של תקנות, של מבנה בירוקרטי, שבשופו של דבר מביא להקצאה לא שוויונית ולאפליה. והחסמים בעצם אמורים לענות על שאלות שמטרידות את כולנו. למה כיתות הלימוד בחברה הערבית יותר צפופות? למה תוחלת החיים יותר נמוכה? למה תשתיות הביוב יותר גרועות? למה ברוב המקרים הדברים האלה קורים למרות שאין חוקים שמכתיבים את האפליה? אני רוצה להגיד בגילוי שלדעתי המלצה לממשלה בסגנון, יש לסגור את הפערים בין הערבים ליהודים בתחום החינוך. זו המלצה שהיא כמעט סתמית מבחינה פרקטית. אין כאן אפילו קצה חוט להתחיל לעבוד איתו. אנחנו חייבים להבין את הדברים בצורה הרבה יותר מדויקת. אז אנחנו בסופו של דבר אוספים נתונים השוואתיים. אנחנו מסווגים את הנתונים לתסמין, בעיה וחסם. התסמין, בעיה וחסם, זה אבני היסוד של המערכת שלנו. הקשר ביניהם הוא קשר סיבתי. התסמין מעיד על פער בין יהודים וערבים. בדרך כלל זה פער במבחן התוצאה. הבעיה שהיא ברמת הביניים היא זו שגורמת לתסמין. החסם שאתם רואים בצד ימין הוא מנגנון העומק שגורם לבעיה שגורמת לאי השוויון. בדרך כלל החסם הוא תוצר ישיר של מדיניות או של התנהלות של הרשות.
כל העניין מכוון למציאת החסמים, כי המציאה של החסמים תאפשר לנו לטפל ולגבש המלצות מדיניות מדויקות. הרבה פעמים אנחנו מוצאים שיש חסם אחד שהוא גורם מרכזי להרבה מאוד בעיות, וזו אינדיקציה עבורנו שדווקא בחסם הזה אנחנו צריכים לטפל. אנחנו עובדים מול משרדי הממשלה ומול הרשויות המקומיות הערביות כדי לקדם את היישום. אנחנו גם פיתחנו טכניקה של קבוצות עבודה משותפות לרשויות הערביות ולמשרדי הממשלה, שבהם דנים בחסמים שמוצאים במשותף ומנסים ביחד לקדם מדיניות שוויונית. המטרה שלנו במחקר הייתה לבדוק באיזה מידה מתקיימת חלוקה שוויונית של משאבים במתן מעונות יום או משפחתונים לילדים בסכנה מגילאי לידה עד שלוש, יהודים וערבים. למרות שהערבים מהווים 26% מקבוצת הילדים מגילאי 0 עד 3, הם מהווים 38% מהילדים בסיכון. בדקנו את התוכנית הלאומית ומצאנו תוצאה מעניינת ביותר. בעצם יוצא שילד ערבי בסיכון מקבל 70% מהתקציב בהשוואה ליהודי. מרכז שלטון מקומי הוא נמצא בהסדרים תקציביים של מיליארדים עם המדינה, הוא לא מוכן, בצדק, מטעמו, להוריד מרשות כמו תל אביב ולהעביר לסכנין. עכשיו יש כאן מאזן כוחות שהפתרון היחידי הוא דרך פרויקטים או מהלכים חדשים. אין כוח גם למפלגה חזקה לעמוד מול מרכז שלטון מקומי, מול 15 הרשויות הגדולות. אם לשר הרצוג היו 40 חברי כנסת, היה לו כוח פוליטי. אין כוח פוליטי. אין מי שיצעק את הצעקה. זה די נורא מה שאתה אומר. אני אומר את העובדות. אף אחד לא מכחיש את העובדה שישנם פערים. צריך להבין שאין סיכוי לשינוי אם לא תהיה התגייסות פנימית ארגונית ממשית בתוך החברה הערבית. אני יכול להקצות למגזר הערבי בשנת הכספים 2011-2012 1,000 משפחתונים על מנת לסגור את הפער הזה. אם נלך לפרויקט של 1,000 משפחתונים ואם תהיה בעיה שצריך להתמודד איתה בסגירת פערים, בהצטיידות וכן הלאה, אנחנו נוכל לתת לזה מענה. היום דרגה א' או דרגה 1 ו-2 להחזקת ילד במשפחתון זה 412 שקל. זה המקסימום. זה המינימום. למה? כי משפחה נזקקת שחיה מקצבת הבטחת הכנסה או נכות או כל קצבה אחרת, היא לא יכולה לסבסד את ה-400 שקל. אני חושב שכאן צריך באמת לפחות להוריד, או למי שנמצא בדרגות 1 או 2 להוריד אותם לסבסוד של 50, 80 שקל, 100 שקל. אני עם תשלום סמלי מסוים כמחויבות, אבל לא לפתור אותם כאילו כללית. לפני מספר שנים הוחלט על הפרטת משפחתונים, שחלק מהמשפחתונים הופרטו ועברו לטיפול בניהול עמותות. עד היום לצערי הרב לא נבדקו ולא נבדק נושא ההפרטה, אם היה כדאי מבחינה מקצועית כן או לא. אני עד היום ידעתי שעמותת סיכוי היא לא בקואליציה הממשלתית, היא לא עובדת יחד עם פקידי המדינה, אלא היא מציגה בפניהם מראה שבמראה ניבטת בבואה מעוותת של חוסר שוויון ואי רצון לשוויון. אני הבוקר שמעתי שמשרדי הממשלה ועמותת סיכוי הולכים לעבוד יחד. אני חושב שזו בשורה טובה, יפה, נהדרת, אופטימית. אולי פרס ישראל לעמותת סיכוי שהצליחה לשכנע את הממשלה שיש אי שוויון וצריך לעבוד לקראתו. יכול להיות. אני פוגש אנשים במשרדי הממשלה שחלקם רוצים שוויון. יש קבוצה אחרת, גדולה מאוד לצערי, שלא רוצה שוויון. או שאם היא רוצה שוויון, זה שוויון שברמות שיהיה רחוק מאוד מלספק אותי ואותך, ובטח יהיה רחוק מלספק את האזרחים הערבים. וזו קבוצה בעייתית שאנחנו צריכים להמשיך לעבוד עליה, ולהמשיך את התודעה שקיים משוויון. ובשביל זה אנחנו משכללים את הכלים. אבל אם אנחנו נתרכז רק בלהמשיך ולצעוק ולומר שיש אי שוויון, אנחנו לא נוכל לשנות את המציאות. זאת העמדה שלנו. אין מתכון אחד שאתה יכול להשתמש בו שהוא נכון לגבי כל העובדים בכל משרדי הממשלה. ולכן העבודה מול משרדי הממשלה היא עבודה של ניתוח שמחייבת הרבה סבלנות, הרבה התמדה, הרבה הבנה, וגם עם רצון להביא לתוצאות מעשיות בסופו של דבר. בבדיקה שביצענו בסיכוי בתחום של הסיוע המשפטי הממלכתי, גילינו מספר בעיות וחסמים, והנה הם לפניכם.
קודם כל, הבעיה הראשונה היא שכשאזרח ערבי מגיע ללשכת הסיוע המשפטי, הוא נתקל בטפסים בעברית בלבד. הוא לא יכול למלא אותם, ולמי שלא יודע, הבעיה הזאת קיימת כמעט בכל שירותי המדינה. הבעיה השנייה היא שבחלק מלשכות הסיוע גם אין כוח אדם דובר ערבית. זאת אומרת שאזרח ערבי שמתקשה בעברית מגיע ללשכה ואין שם אף אחד שיכול לסייע לו להבין את הטפסים, למלא אותם. החסם המרכזי שאנחנו מצאנו הוא שאין מדיניות ברורה ומחייבת ביחס לשפה הערבית. יש פה מישהו שיודע מה מעמד השפה הערבית בישראל? שפה רשמית. ממה המעמד הזה זה נגזר? מהמנדט. יפה מאוד. 1922. דבר המלך במועצתו נקבעה הערבית כשפה רשמית בצד העברית, כמובן. ובצד האנגלית. ב-48 המעמד של האנגלית בוטל, נשאר רק המעמד של הערבית וכן הלאה וכן הלאה. בקיצור, יש לנו פה שאריות היסטוריות, ובעצם אין מדיניות פרגמטית שאומרת מה זה אומר שערבית היא שפה רשמית? מה זה אומר מבחינת טפסים? מה זה אומר מבחינת כוח? מה זה אומר? אין. מצד אחד, ביטוח לאומי בא ואומר, אני מקבל מסמכים בערבית, אתם לא חייבות לתרגם. מצד שני, מי שמוסרת מסמכים בערבית, זה מכניס אותה למעין מסלול איטי יותר. כי הביטוח הלאומי בא ואומר, אני צריך עוד לשלוח את המסמכים לתרגום, ואני צריך עוד 3 חודשים עד שהם יחזרו. לגבי המשטרה, ב-2007 פנינו למשטרה כי גילינו גם עוד פעם דרך עדויות של נשים שקו 100, קו החירום של המשטרה, שכל אזרח יכול להתקשר אליו בעת מצוקה או בעת חירום, אין בו דוברי שפה ערבית. החסם בקבלה לעבודה מבחינת הנגשה לשונית. קודם כל מודעות. בנציבות שירות המדינה כל המודעות מופיעות בעברית. כמו שאמרתי קודם, נורא פשוט גם להנגיש את זה בערבית. יש מבחנים. המבחנים האלה הם מבחנים, אותם מבחנים שיש כבר לדעתי 30 שנה בנציבות שירות המדינה. עכשיו, בפעם הראשונה שקיימנו דיון בנציבות שירות המדינה על הנושא הזה, אמרו לנו, ומה הבעיה עם המבחנים? למה 80%+ מהערבים שניגשים למבחנים האלה לא עוברים את השלב הזה? למה? והתשובה היא מאוד מאוד פשוטה. המבחנים הם לא תואמי תרבות. ואני היום כנציגת ממשלה אומרת בריש גלי, ואפשר לצטט, אם הממשלה בעניין הזה לא תשתף פעולה עם עמותות, עם אנשים פרטניים, עם האקדמיה, עם המעסיקים ועם העובדים, כדי לשנות מצב נתון קיים, אנחנו לא נגיע ליעד שאנחנו הצבנו את עצמנו, בטח לא בזמן סביר. קודם כל, הבעיה עם הכרה בזכויות קבוצתיות, הרבה אנשים שומעים זכויות קבוצתיות ואז הם אומרים, אנחנו לא מוכנים לעשות את השיפט הזה. מדוע אנחנו לא מוכנים לעשות את השינוי המחשבתי הזה? מכיוון שזכויות קבוצתיות גורמות לפירוד. קודם כל, לא חייבים להסתכל על זכויות שפה כזכויות שהן דווקא חותרות תחת האחדות האזרחית. בקנדה למשל, זכויות שפה הצליחו למתן את הקונפליקט בין המיעוט הפרנקופוני לרוב האנגלופוני. אזרחות היום מדברת על השתייכות, על בילונגינג, וככל שיש הכרה לדעתי בזהות קבוצתית, בזהות תרבותית, השייכות האזרחית של אותה קבוצה היא בהחלט מתגברת. זה הכל. תודה רבה.